בוקר טוב לצוות של אודיס, תודה שהגעתם אלינו היום. אתם נמצאים במרכז סיוע שלנו בראשון לציון, ובעצם מכאן היום המשימה שלכם היא כפולה. אחת, לחלק לכל ה-3,500 משפחות שהגיעו לכאן היום מזון וצריכי קיום בסיסיים, לא פחות חשוב, לתת להם הרבה אהבה ותחושה טובה. חלק היפה והמרגש בשיתוף הפעולה של פתחון לב ואודיס הוא הדאגה להווה, אבל גם לעתיד. אודיס שותפים שלנו בתוכנית החינוכית, ובעצם מבטיחים את זה שהילדים של מקבלי הסיוע שאתם רואים פה היום לא יהיו פה כשהם יהיו בעצמם בוגרים. קוראים לי אנג'לה, אני אמא של 4 ילדים. פתחון לב בשבילנו, כל שאובה. תודה רבה. אני מאוד מאוד שמח שכולנו נמצאים פה. מעבר למה שאתם רואים פה על החלוקת מזון, בעצם אודיס תלווה מגמת אופנה בתיכון למשך 7 שנים. זה יהיה מרגש לראות את היום ועוד 7 שנים לפחות. זה יהיה מדהים.